חודש טוב, ברכת השם על כולם. עסקנו בהשפעה בין סוכה למצב. עסקנו בהשפעה בין סוכה לברכת התורה. היום בנושא האחרון שאני מבקש לדבר על ברכת יושב בסוכה, ואני רוצה לדבר על ההשפעה בין סוכה לתפילין. ובזה נסיים את הדיון שלנו, ותראו איך הדיון היום יקשור אותנו לפעמיים הקודמות. לפני שנגיע להשפעה בין סוכה לתפילין, בואו נדון על סוכה בפני עצמו, על תפילין בפני עצמו, ואז נגיע להשפעה. תראו בבקשה את הגמרא בממהי עמוד ב', נתקן את זה בדף. אמר רב יהודה אמר שמואל, לולב שבעה בסוכה יום אחד. אז לפי רב יהודה, מברכים לשם בסוכה פעם אחת כל השבוע. בלילה הראשון מברכים, כל השבוע לא מברכים. אומרת הגמרא, מה היא טעמה? למה לולב שבעה וסוכה יום אחד? לולב מפסיקי לילות מימים. אז כל יום המצווה בפני עצמה. סוכה לא מפסיקי לילות מימים. כולו שבעה כחד יום האריך תדמו. אז כל השבעה הם יום אחד. הם פעם אחת. הנבחים פעם אחת. רב יוחנן אמר, סוכה שבעה. וכבר תוספות אומר ששבעה זה לא דווקא שבעה, אלא כל פעם שהוא נכנס, הוא מברך. שאלה ראשונה, כתבתי פה את השאלות, תסבירו לי שורש מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן. למה רבי יהודה אומר שמברכים פעם אחת, ולמה רבי יוחנן אומר שמברכים כל פעם ופעם? זו השאלה הראשונה שתסבירו לי, מה שורש מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן? למה לפי רבי יהודה בסוכה מברכים פעם אחת? שאלה שנייה. רבי יהודה סותר את עצמו. יש לכם את הגמרא במנחות, שם רבי יהודה אומר שבציצית מברכים כל פעם ופעם. אז תסבירו לי מה ההבדל בין סוכה לציצית. למה בציצית כל פעם ופעם, ולמה בסוכה פעם אחת? למה אין סתירה מרבי יהודה לרבי יהודה? מה מיוחד בסוכה ושונה בציצית? שאלה שלישית. הגמרא, אני חוזר לגמרא במ"ה, היא מביאה בסוף מחלוקת בין רבי לחכמים לגבי תפילין. חכמים אומרים, גם אם אדם מברך מחרות מניח כמה פעמים, אינו מברך אלא שחרית בלבד. רבי אומר, מברך כל פעם שמניח. אני מבקש לדעת שורש מחלוקת רבי וחכמים. שימו לב, זה דומה לסוכה. אחד אומר ברך פעם אחת, אחד אומר ברך כל פעם, גם בתפילין אותה מחלוקת. חכמים אומרים לברך רק בבוקר. רבי אומר כל פעם שמניח. מה שורש המחלוקת? שאלה נוספת, אם לילה הוא זמן תפילין, אז למה מברך בבוקר? למה לא נגיד אותו דבר? הכל אריכתא. אז למה לילה, למה הוא מברך בבוקר? אז אני מסכם את השאלות, כתוב לכם בדף. א', שורש מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן. למה לפי רבי יהודה ברכה אחת, למה לפי רבי יוחנן ברכה כל פעם ופעם? שתיים, שתירה מרבי יהודה לגבי סוכה לרבי יהודה לגבי ציצית. שלוש, שורש מחלוקת חכמים ורבי בתפילין, שחכמים אומרים שחרית ורבי אומר כל זמן שמניחה. ארבע, אם לילה הוא זמן תפילין, אז מדוע לפי חכמים מברך שחרית ולא פעם אחת בחיים, פעם אחת אחרי הבר מצווה, כי הכל זה לכל זמן. חמש, היחס בין סוכה לתפילין. אחרי שנענה על השאלות 1, 2, 4, נדבר על היחס בין סוכה לתפילין. שש, הגמרא דנה לגבי שומרים גילו בפרדסים. שומרים בין ביום ובין בלילה. שואלת הגמרא, ולאב זה סוכה, הבעיה אומר, תשבו כי אין תדור, רבא אומר, תרצה הגונת לגרב, מה שורש מחלוקת הבעיה ורבא, מי שיגיע לזה, אנחנו כמובן נקשר את זה למחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן וכו'. זמן לדון, ואנחנו נענה על השאלות, ובזה נסכם, אנחנו בעצם נחבר את הדיון על ברכת התורה, את הדיון על מצה, הכל יתחבר פה בתשובות לשאלות האלה. עד כאן.
אני רוצה להציע מהלך. קורה זה כמו שדיברנו בפעמיים הקודמות. אני רוצה להסביר את הגמרא בצורה אחרת. רבי דא אומר, סוכה יום אחד. אתה נכנס בכניסת החג, אתה אומר לו יישב בסוכה, זהו! אין הפסק! למה? סוכה לא מפסקי לילות, גם בלילה אתה חייב. לכן כולו שבעה כחד יום אריכתא. כמו ברכת התורה, אתה אומר פעם אחת. כלומר, אנחנו ראינו מחלוקת, דיברנו על זה לפני שבועיים. אקון דאורייתא מול האחרים. האם מצוות סוכה היא מצווה קיומית? כשאתה רוצה לאכול, אתה בכלל לא חייב לאכול כל השבוע. כשאתה רוצה לאכול, תכנס לסוכה, אבל אתה לא חייב. או זה מצווה חיובית, כל השבוע אתה חייב להתייחס לסוכה כמו בית. וגם כשאתה נמצא בחוץ, אתה חייב להתייחס לסוכה כמו בית. תשאלו אותך איפה אתה גר, אני גר בסוכה. ברייתא מפורשת בגמרא, כל שבעת ימים עושה אדם סוכתו כבר בתוארה, השאלה מה הפסק? זה תשבו כן תדור, אנחנו נגיע לזה במחלוקת של שומרי גינות, זה בדיוק השאלה. האם הפשט הוא את הפעולות הקבע שלך תעשה בסוכה? האם זה דין בפעולות? או האם זה דין בהתייחסות? תראו, מצאות מעלה לסוכה, דברים מעלה לסוכה. כן, זה בדיוק השאלה. בהתייחסות של האדם. האם זה דין בהתייחסות או האם זה דין בפעולות? את פעולות הקבע שלך תעשה לא בבית, לא בבית תעשה בסוכה. אבל זה דין בפעולות. רק שפעולות האלה הן פעולות של קבע. אבל זה לא אומר שאתה נמצא בחוץ, אתה צריך להתייחס לזה. יש שתי הבנות שונות במושג תשבו כן תדורו. זה החקירה העיקרית שאני מבקש להציג היום. האם תשבו כן תדורו זה בור, את האכילה תעשה בסוכה, את השינה תעשה בסוכה, או זה בור, תתייחס לזה כמו בית, גם כשאתה לא בסוכה, אבל זה ההתייחסות שלך. אני אומר, זה המחלוקת בין רבי יהודה לרבי, ברבי יוחנן. רבי יהודה אומר, אין הפסק, כי אתה צריך שבעה ימים להכניס לך לתודעה, זה הבית שלי. והתודעה הזאת נמצא איתך כל הזמן, אז אין הפסק. זה בדיוק כמו שדיברנו על ברכת התורה. אתה כל הזמן קשור לריבונו של עולם, אתה כל הזמן עוסק בתורה, גם כשאתה בעבודה, גם כשאתה בזה, אין הפסק. אם זה דין בתודעה, אין הפסק. רבי יהודה אומר, זה דין בתודעה, כמו שאזמין דאורייתא הסביר. אז ממילא אין הפסק, אז מבחין פעם אחת. אין חולק שמצוות ישיבת סוכה היא לא בתודעה, היא במעשה. מה? אין חולק שמצוות ישיבת סוכה היא לא בתודעה, אלא במעשה. לא שומע. אין חולק שמצוות ישיבת סוכה זה במעשה. הביטוי המעשי הוא במעשה. אבל ההגדרה היא בתודעה. רק התודעה הזאת צריכה לקבל את הביטוי המעשי שלה. יש קיום של מצוות סוכה שהולך ברחוב? לא, אבל אני אומר, יש דין של תודעה שתשבו כן תדורו, ההתייחסות, הבית, המושג של בית, ויש את הפעולות. אני רוצה להגיד, ולא אני, האחרונים רוצים להגיד, שזה גוף המחלוקת בשומרי גינות ופרדסים. אדם נמצא במקום שלא בונים בתים. בפרדס לא בונים בית. עכשיו הוא נמצא שם 24 שעות כי הוא שומר. האם הוא צריך לעשות שם סוכה? התשובה היא לא. למה לא? תראו את הגמרא, שתי הבנות. אביי אומר, תשבו כן תדור. אז אביי אומר, הפשט הוא, אתה לא יכול להתייחס למקום הזה כמו בית, כי פה לא בונים בתים. אז ממילא אתה לא, אז הסוכה שלך לא תהיה בית. לכן אתה לא יכול. כי הוא הולך לפי ההבנה עוד פעם, שתשבו כן תדורו זה התייחסות, זה בית. זה לא פעולה. לעומת אותה דעה השנייה אומרת, רבה, לא, אין דין כזה, אין דין כזה. אלא גם הוא דורש תשבו כן תדורו. אבל הוא דורש תשבו כן תדורו, תאכל, תשתה. אז הוא אומר, רגע, אם אני אוכל וישתה, ואני אשן בסוכה, אז הגנב יבוא. אז ממנה לכן אני פטור. אז אני אומר, יש פה מחלוקת עקרונית
זה דיברנו על זה לפני שבועיים, בין האטמון דאורייתא לבין האחרים. האם מצווה סוכה היא מצווה חיובית או מצווה קיומית? אם זה דין בפעולות, זה מצווה קיומית. אם זה דין בהתייחסות, זה מצווה חיובית. איך אפשר להגיד שסוכה? לכן רק שנייה, לכן אני רוצה לטעון. רב יהודה אומר שזה אין הפסק. זה כל הזמן נמצא בתודעה שלך, כמו ברכת התורה. לכן לא מה שמבחין פעם אחת. רב יוחנן אומר, אני רק אגמור שנייה אחת, רב יוחנן אומר, זה דין בפעולות. והפעולות האלה הם אפילו קיומיות. אז ממנה אין מה שמחבר בין פעולה לפעולה, כי אתה אפילו לא חייב בה. לכן אתה מברך על כל פעולה ופעולה בפני עצמה. לכן, רבי לא סותר את עצמו מהגמרא במנחות. כי בציצית זה ודאי דין בפעולות. אין שום דין של התייחסות. לכן גם רב יהודה שאומר שבסוכה תברך פעם אחת, גם הוא אומר שבציצית תברך כל פעם ופעם. כי ציצית זה ודאי דין בפעולות. גם לפי רב יהודה, הוא רק אומר שתשבו, כן, תדורו, מחדש לי משהו מיוחד בסוכה. ולכן בסוכה זה נחשב שאין הפסק. כי זה הבית שלי, כל הזמן, כל השבעה ימים זה הבית שלי. אז ממני אין הפסק. אבל בציצית הוא מסכים, אז אני עכשיו לשאלה מספר 1 ושאלה מספר 2. איך לומדים את הדרשה שתשבו כן תדורו? האם הפשט הוא זה הבית שלך? או האם הפשט הוא את דברי הקבע תעשה? תוכל, תשתה. אני אומר, זה מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן, זה מחלוקת, זה מחלוקת אביי ורבא בשומרי גינות. האם אמרתו, פה אי אפשר לבנות בית, אז אי אפשר לבנות בית, אז אין פה סוכה, אין פה תשבו כאן את הדור. האם הפשט הוא, לא, את הפעולות האלה אם אני אעשה, יהיה לזה נס. זה מחלוקת גדולה מאוד. וזו החקירה העיקרית שאני מבקש להביא היום בסוכה. ממילא זה שורש מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן, שאלה מספר 1, זה אין סתירה, בגלל שבציצית זה ודאי דין בפעולות, רק בסוכה זה דין מיוחד ותשבו כן תדורו, לכן זה אחרת. זה שאלה מספר 1, שאלה מספר 2. אדון דאורייתא, מצד אחד מאוד יאהב אותי, שאני מביא את דבריו, וראינו אותו כבר לפני שבועיים, שהוא אומר שזה מצווה חיובית ולא מצווה קיומית. מצד שני הוא לא יאהב אותי, בגלל שאני מכניס אותו בדברי רבי יהודה, ממילא זה לא עלי בדיר שלך. אבל אני רוצה לטעון שזה רבי יהודה. אז אני לוקח את יסוד האטמון דאורייתא, אבל אני מסביר את האטמון דאורייתא ברבי יהודה ולא ברבי יוחנן, וממילא ההלכה היא כמו רבי יוחנן. ממילא האטמון דאורייתא הוא לא להלכה, לפי המהלך שלי. כן. אין קושייה מדין מברך עובר לעשייתן שעיקר הברכה זה בשביל העשייה? אולי? אולי יש קושייה מדין עובר לעשייתן מברך עונה לעשייתן שעיקר העשייה זה כי אני ברך. הכלל הוא כזה, אם אין הפסק אז אתה מברך פעם אחת, אם יש הפסק אתה מברך כל פעולה ופעולה. לא, אבל לפי רבי יהודה, לפי רבי יהודה אין הפסק, כי אתה כל הזמן צריך לחשוב שזה הבית שלך. אבל לא כי זה תשבו כן תדורו. מה? זה היה תשבו כן תדורו מחדש לי. ההלכה היא שבע ימים, זה לא... אז מה? אבל אם יש הפסק אתה צריך לברך כמו פעם הפעם. ההלכה היא גם בתפילין שאתה מברך כל יום, כל הזמן. בכל כל לחיצה ולחיצה נגיע לזה. ציצית. כל היום יש מצווה, אבל זה כל פעולה ופעולה. אז השאלה היא, יש הפסק או אין הפסק? רבי יהודה אומר, אין הפסק. לכן הוא אומר, כל השבעה ימים אין הפסק, כי כל השבעה ימים הבורטו זה הבית שלך, אז אין הפסק. רב יוחנן אומר, יש הפסק, כי זה דין בפעולות. אז אתה עושה פעולה אחת ב-10 בבוקר, פעולה אחת ב-4 אחרי הצהריים. בינתיים אתה לא עושה פעולות, אז יש הפסק. אז אתה מברך על כל פעולה ופעולה. בציצית, ודאי זה דין בפעולות. לכן גם רב יהודה אומר שבציצית כך מברכים. כן. נראה לי שהבית הזה סובר שכל הפעולות אתה תעשה בסוכה. רש"י כותב לעניין תיקון את התורה של הבית, כי כתוב תורה להרים דירתו ולדור כאן בסוכה עם אותה פשוט שלישור מצותיו, זה כבר לא להביא גם שניתנה תורה. מה כתוב? מה פשוט הוא לא יכול להביא?
מה אדם לא יכול להביא מפני התורה? מה הכלל? מה פשוט לא יכול להביא? אין משאיות? תענה, מה זה לא יכול להביא? שקשה לו, גם לי קשה, גם קשה ללמוד כל היום. הרגע, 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 עכשיו אתה ענית למישהו, הוא אומר שקשה ללמוד כל היום, לפי מה שאתה אומר, הבא הוא אומר שלא צריך ללמוד כל היום. שטויות. אז מה אם קשה לו? באמת, למה בתפילין הוא מצריך אותך להוציא 400 שקל? קשה ללמוד. שכר לימוד שלכם הוא לא... אני לא מבין. ודאי שזה לא הפשט ברעש. אלא הפשט הוא, זה לא עושים את זה. זה קשה ממני, לא עושים את זה. אם לא עושים את זה, אז לא תשבו כן תדורו. הוא פשוט לא יכול לישון שם כמו בבית שלו. מה? הבעיה של הבית זה שהוא לא יכול לישון שם כמו בבית שלו. למה הוא לא יכול? כי אין לו את המצאים. אז שיבין. שיבין. מדברים על יש מקום שאתה לא יכול להביא. לא יכול. לא מדברים על מקום שאתה לא יכול להביא. מדברים על מקום שקשה לו להביא, לא שאתה לא יכול. לא יכול קשה. לא, לא יכול וקשה זה לא אותו דבר. בצבא ילמדו אותך. יש הבדל גדול מאוד. רואים שלא היית בצבא. זה לא אותו דבר. הוא יכול. רק אין מנהג. זה לא שהוא לא יכול פיזית. הוא יכול פיזית, אבל אין מנהג. לא דרך. אז הבורטו לא עושים פה בתים, נקודה. זה מה שכתוב פה. וזה מה שכתוב ברש. זה מה שכתוב ברש. הקושי, הפשטו זה לא מנהג, לא עושים את זה. לא שזה לא יכול. נכון, לפני התורח לא עושים, ממילא אף אחד לא מביא שם את הבית, לא חיים חיי בית, כמו שבצבא. אתה הולך לישון עם בגדים, לא חיים חיי בית, אז ממילא אין תשבו כאן את הדור. כי זה אין לך התייחסות של בית. זה מה שכתוב פה. וגם זה ישתנה בין טירונות למילואים, אחזור בשיחה של אתמול. כן. כתוב על רבי יוחנן שזה עניין של דאורייתא ודרבנן. לא, זה רק בא להסביר למה בשבעה זה שונה, למה לולב שונה. הרי דאורייתא לא מסביר למה סוכה זה כל ברכה. זהו, אז מה זה אומר בגמרא דאורייתא? הגמרא אומר, מסבירה, זה רק בא להסביר שבלולב הוא אומר פעם אחת. למה בלולב הוא אומר פעם אחת? כי בדרבנן לא מברכים בזכר למקדש. ומכיוון שלולב זה זכר למקדש, אז זכר למקדש לא מברכים. בסוכה אין את הבעיה הזאת, כי בסוכה זה לא מדין זכר למקדש. אבל זה עדיין לא מסביר במה הוא חולק על רב יהודה. גם רב יהודה עושה את זה דאורייתא. זה רק בא לענות על השאלה מה ההבדל בין זה ללולב. אבל זה עדיין לא מסביר את שורש המחלוקת. כי גם רב יהודה אומר שזה דאורייתא, גם הוא אומר שזה דאורייתא. בתוך זה המחלוקת היא אם מצוות סוכה היא חיובית, כמו אבן דאורייתא, או קיומית. אם זה חיובי, זה דומה לברכת התורה. כל הפעם זה ברכה אחת. אם זה קיומית, על מימן, וזה קיומית, אז בקיומית אין רצף, כי אתה בכלל לא חושב לעשות את זה. על מימן יש הפסק. אם יש הפסק, אתה מברך כל פעם ופעם. עניתי עכשיו על שאלה מספר 1, שאלה מספר 2 ושאלה מספר 6. כן. אם אני מבין לך מה שהרב אומר, הרב תולה, מחלוקת, אף אחד דורי, כמו מתחתינו, כמו שאבן דאורייתא לומד שתשמעו כן תדורו, זה לא לא תאכל בבית, אלא תאכל בסוכה. וזה יותר מזה, זה תתייחס, כן, מה אבן דאורייתא בעצם אומר? זה לא המטרה היא שלא תהיה בסוכה, זה המטרה היא שלא תהיה בבית. המטרה היא שתהיה בסוכה. זה הוויכוח בין המתחתכנו. האם במשך השבוע המטרה היא שאני לא אהיה בבית, או המטרה שאני אהיה בסוכה? אבן דאורייתא אומר, המטרה היא שאני אהיה בסוכה, ושאני אצחק לסוכה כמו בית?
זה הוא אומר. זאת אומרת, כשאני נמצא בסופה, אני אתקן את הסופה כמו בית. אני אומר שרב יהודה מרחיב את זה בשלב הנוסף שלו. לא, בעצם יוצא שכולם נותנים לי שהמסגרת של הדיון שלנו, המסגרת של הפעולות, האם הפעולות משקפות משהו חשוב? רב יהודה לא אומר לך. זה, ולכן רב יהודה לא להלכה. אבל רב יהודה לא אומר לך. כי רב יהודה אומר שאין הפסק. גם כשאני נמצא מחוץ לסוכה, אין הפסק. ואני אומר, אין הפסק בגלל שזה דין בתודעה. גם אם אני לא בתודעה, אני לא חייב להגיד שיש הפסק. בעצם זה, אם אתה מרצה עכשיו לאכול סוכת קבע... לא, אבל זה לא מחויב. מה זה שונה מציצית? לא, נכנסי, ההבדל הוא שציצית, אם אני אומר, אם נכנסי, זה באמת לא שונה מציצית. אבל רבי דבר ציצית אומר שכל פעולה ופעולה ופעולה אומר שלא. אתה חייב להגיד שזה שונה. לא, גם הסוכה הוא כל דבר. מה קורה? שאם אתה יוצא מהסוכה וחוזר לסוכה, יוצא לברך. לפי רבי דבר לא. לא, רבי דבר כאילו אותו דבר גם לגבי ציצית. הגמרא אומר, הגמרא אומר שאם הוא היה מחליף את הבגדים גם ביום, הוא היה מברך גם ביום. אבל לא יודעים, בסוכה הוא אומר שברכים ברכה אחת. גם כשאתה יוצא ונכנס אתה מברך ברכה אחת. ובציצית הוא אומר שכל פעם שאתה מחליף אתה מברך ברכה. אז רבי יהודה רואים שהוא שונה בין ציצית לסוכה. זה הסתירה ברבי יהודה. אז אני מתרץ שבסוכה יש דין מיוחד בתודעה ובציצית אין. לפי מה שהרב אומר, אז אין הבדל בין סוכה לציצית, אבל רבי יהודה מחלק בין סוכה לציצית. אז חייבים להגיד את הדבר הזה. כן. שבעה ימים, לא משנה, זה לא אחד. כשאתה מגיע לשם, אתה מתקן את זה כמו הבית שלך. כן, נכון. להכניס מצעים שלי לסוכה, להכניס מצעים שלי. לא, לא משנה, זה כבר פרטים. אבל הרעיון הוא שאתה מתייחס לזה כבעל. אז תקורא את החבר שלך, זה הבעל שלך עכשיו לשאל. על מחלוקת רבי ורבנן. רבי אומר, אתה מניח תפילין במנחה, תברך. רבנן אומרים לא, אני אומר את אותה מחלוקת. האם כאשר אני אומר שיש עניין להניח כל היום כולו, האם ההנחות חוץ מהבוקר הן הנחות של חיוב או הנחות של מצווה חיובית או מצווה חיובית? אותה חקירה שהייתה לנו ברבי יהודה ורבי יוחנן, אני אומר קיימת בתפילין. כשאני אומר מצוותן כל היום, עכשיו יש חיוב כל היום? רק מכיוון שהגוף לא נקי, או מכיוון שהוא לי תרדות, אז לכן אני לא מניח, כי אני לא אוכל להתרכז, או שבעצם המצווה יתניח בבוקר, כי אתה מניח בצהריים, אתה מקיים מצווה קיומית, אבל לא מצווה חיובית. זה המחלוקת של רבי ורבנן. רבנן אומרים, זה מצווה חיובית. ממני זה כמו ברכות התורה, לכן אתה מברך רק פעם אחת. רבי אומר, תפילין זה מצווה קיומית כל היום. ממילא אין זה מצווה קיומית, אז אין קשר בין מצווה למצווה. ממילא תברך כל פעם ופעם. לכן אני רוצה להגיד ששורש המחלוקת של רבי יהודה ורבי יוחנן ושורש המחלוקת של רבי ורבנן זה אותה מחלוקת. האם המצווה היא חיובית ואז החיוב קושר את כל היום כולו, או שהמצווה היא קיומית? אם המצווה היא קיומית, אז אין קשר בין מצווה למצווה. אנחנו מברכים את כל פעולה ופעולה. לכן, שורש מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן, מצוות סוכה חיובית או קיומית? שורש מחלוקת רבי ורבנן, האם מצוות תפילין היא חיובית או קיומית? כן. פה גם יש עניין של תודעה, שיהיה בתודעה עם התפילין. לא, אין תודעה. אז מה... יש חיוב כל היום. החיוב עצמו יוצר את הקשר. הלאה, עכשיו נגיע לריטב"א. לריטב"א יש לו שתי הערות חשובות, ותראו איך זה קושר את הדברים. הערה הראשונה, רבי יוחנן בסוכה, שאומר כל פעולה ופעולה, יכול להסכים לרבנן בתפילין שזה פעם ביום, ורבי יוחנן יכול לסבור הן לפי רבנן והן לפי רב. איך זה יכול להיות? למה סוכה לכל פעולה ופעולה ותפילין זה פעם אחת ביום? התשובה היא כי הוא יכול להגיד שסוכה זה מצווה קיומית ותפילין זה מצווה חיובית. זה מה שאתה
מסוגרים כבר. לכן רבי יוחנן יכול להסכים לרבנה? בגלל שזה שהוא אומר שזה מצווה קיומית בסוכה, לא מחייב אותו להגיד שיום תפילין זה מצווה קיומית. הוא יכול להגיד שתפילין זה מצווה חיובית, וסוכה זה מצווה קיומית. לכן הוא יכול לסבור כמו שתי הדעות. הוא יכול לסבור גם כמו הדעה שתפילין זה חיובי, וגם כמו הדעה שתפילין זה קיומי. והוא מביא לך רשימה שלמה, לא הבאתי לכם את זה בטח, אבל הריב"א מביא רשימה שלמה, שכשהגמרא אומרת תנאי, זה לא עכשיו שהיא מקבילה בין שתי המחלוקות, אלא שדעה כזאת יכולה לסבור כמו שתי הדעות. כי למרות שזה אותו שורש מחלוקת, אבל זה תפילין וזה סוכה. אז אני יכול לסבור בסוכה שזה קיומי, ובתפילין שזה חיובי. דבר אחרון בריטב"א, הריטב"א שואל, למה רבנן אומרים שהוא מברך שחרית? הרי לילה הוא גם זמן תפילין. אז אם לילה הוא גם זמן תפילין, למה לא נגיד שכל החיים הם חד המכתא כמו סוכה, וממילא יברך פעם אחת בחיים? אומר הריטב"א, בגלל שהלילה הוא עצר. היום אין עצר, וגם שינת יום לא נחשבת שינה, אבל לילה הוא עצר, כמו ברכות התורה, שהלילה הוא עצר. אז זה שאני מברך בבוקר זה לא מדין שהתחיל יום חדש, כי גם הלילה הוא זמן תפילה, אלא מדין זה שהיה הפסק, וכשיש הפסק אז אין צירוף, אבל כל היום הוא חיוב אחד, לכן כל היום אני מברך פעם אחת. יוצא שאם נסכם, בואו נעבור ראשי את השאלות ובזה נגמור. שורש מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן. רבי יהודה אומר מצוות סוכה היא מצווה חיובית כמו אתנו דאורייתא, והתוספת אנחנו דאורייתא, דין בתודעה, וזה נמצא כל השבעה ימים. שימו לב, גם לילה הוא לא הפסק, כי אתה מקיים מצווה בלילה שאתה יושב. הלילה בסוכה הוא לא הפסק, לילה בתפילין הוא הפסק. ורבי יוחנן אומר ברכה בכל פעם ופעם, כי רבי יוחנן מבין שמצווה סוכה היא מצווה קיומית ולא חיובית, וקיומית אין רצף כי אתה בכלל לא מחויב, ולכן כל פעולה ופעולה, כבר לא נמצא, יש הפסק. מנין הוא לומד שכל לילה זה הפסק? מה? מנין הוא לומד שהלילה זה הפסק בפנים? לא שומע. איך לילה זה הפסק בפנים? אתה בלילה, אין לך תודעה, זה מחשוב, זה מחויב, אתה מופקח. ודאי שהלילה מוחשב, כמו שמצליח את התורה, הלילה נחשב הפסק. דיברנו על זה שבוע שעבר. הלילה ודאי מוגדר הפסק. מה? כי בסופו אתה מקיים מצווה כל כדי שאתה יושב. מצוות סוכה, אתה מקיים כדי שאתה יושב. אבל גם אם אני... למה אין הפסק בכלל? מה? למה בסוכה אין הפסק בכלל? בגלל שיש כל הזמן, או תודעה או שמקיים את המצווה. לפי רבי יהודה, כל הזמן אתה עושה אותה. אין הפסק, או בתודעה או במעשה. סתירה מרבי יהודה לגבי סוכה לרבי יהודה לגבי ציצית, זה מובן. בגלל שבציצית אין דין בתודעה, הציצית זה ודאי דין בפעולות. בסוכה יש דין מיוחד בתשבוק אין כדור של התודעה, לכן שם זה שונה. שורש מחלוקת חכמים ורבי, אותו דבר. חכמים אומרים שמצוות תפילין זה מצווה חיובית, ממילא החיוב קושר אותי כל היום כולו, רק בלילה יש הפסק, ורבי אומר שזה מצווה קיומית כל היום, לכן כל פעם שמניחה מברך. אם לילה הוא זמן תפילין, מדוע לפי חכמים מברך בשחרית? כי בלילה יש הפסק. היחס בין סוכה לתפילין, הריטב"א, שרבי יוחנן יכול להסכים הן לרבנן והן לרבי, בגלל שהוא לא מחויב, אם הוא אומר שזה קיומי בסוכה, זה לא מחייב אותו להגיד שזה גם קיומי בתפילין. שורש מחלוקת הבעל ורבא בשומרי גילו ופרדסים, אותו דבר, האם זה דין בבית, האם זה דין בחפצה, או האם זה דין בפעולות? הבעל אומר זה דין בחפצה. ובמקום הזה לא עושים חפצה של בית. לא עושים חפצה של בית, זה מופקה מלהיות בית במקום הזה. כי קשה לו להבין, אבל לא כי הוא לא יכול. אבל תכלס, מי שיבנה פה בית, יחשבו שהוא משוגע. אם איזה שומר קינות יבנה פה בית, יחשבו שהוא משוגע. ממילא זה מופקה מלהיות בית. לעומת זאת, רבא אומר, זה לא דין בבית, זה דין בפעולות. רק אם הוא יעשה את הפעולות, אז ממילא פרצה קורית לגנב. לכן זה אותו שורש מחלוקת של רבי יהודה ורבנן נמצא פה בשומרי גילו. הבאנו את החתם סופר, שעולם הבא זה בית, ועולם הזה זה אוהל, וזה הפשט אדם כי ימית עצמו באוהל,
היחד בין עולם הזה לעולם הבא, נוח לא בשיחה של אתמול, אדם צריך להרגיש כל החיים שהעולם הוא נמצא בסוכת הרב. דיברנו על תודעה. אדם צריך להיות כל הזמן בתודעה שהעולם הזה הוא הבית. יכול שהוא צריך להשתמש איתו. כמו דיברנו אתמול, תלוי אם הוא נמצא בטירונות, הוא נמצא אחרי הטירונות. יכול שהוא צריך להשתמש איתו, אבל השאלה היא היחס. כמו שסוכה, אתה צריך להתייחס לזה כבית, אנחנו צריכים להתייחס לעולם הזה, זה הפרשה שלנו, אדם קיים את עצמו באוהל. להתייחס לעולם הזה כאוהל, ולהתייחס לעולם הבא כבית. זה בדיוק הכתב סופר של השיחה אתמול. אז גם דין בחיים הוא דין בהתייחסות. ואחד הדברים שהבחור צריך לקבל בישיבה זה לא רק מעשים, לא רק פעולות, אלא תודעה, התייחסות, התייחסות בכל העולם הזה. אז אם הסוכה אנחנו צריכים להתייחס אליה כבית, עולם הזה אנחנו צריכים להתייחס אליו כאוהל. יהי רצון שנזכה לדבר הזה.